מצאו, כאילו, איך יכול להיות, חכמים בגמרא הם לא פועל. רגע, מה איפה אנחנו מדברים? פרשת, עכשיו אני מדבר על בלק ומיד קופץ לפנחס, כי פרשת השבוע זה פרשת פנחס. פעם קודם עשינו בלק, אבל עשינו בקצרה באמת. היה דיון איך, הרי משה רבנו כתב את התורה, איך הוא כתב את הדברים האלה, כאילו מאיפה הוא ידע. מאיפה הוא ידע? כל הזמן, אתה יודע, זה כמו שאתה קונה איזה מוצר טוב, ואתה כל הזמן בודק אותו שהוא באמת טוב, שלא עבדו עליך. אז אותו דבר חכמנו בגמרא, עד הסוף, כל הזמן טוחנים את התורה וטוחנים וטוחנים, הם הגיעו למסקנה שמשה רבנו לא ידע מה קרה שם. איפה? שבלק קרא לבלעם שיבוא לקלל את ישראל, כי הכללות שלו תופסות, ובסוף הוא לא מצליח, כן? אלוהים אומר לו דיר בלק, ואז הוא מברך את ישראל, מתלהם, ואז בלק 3 פעמים, נמאס לו, אמר לו, אני הזמנתי אותך לקלל אותם, ואתה מברך אותם כל הזמן, לך מפה, לך לפני שהקריזה תעלה לי, אני לא יודע מה נעשה לך. אז בלעם בא ללכת ואומר לו, רגע, אני אעץ לך משהו. ובאיזה עצה? הוא מוציא נבואה של אחרית הימים, שמדהימה את כולם, כאילו באותה תקופה. זאת כאילו הנבואה הראשונה צריך להביא את הספר, לקרוא את זה, זה מהמם. זאת הנבואה הראשונה של אחרית הימים, לא? כן. נכון? לא, משה גם דיבר, אבל הוא ממש דייק, אמר עם הנצח, יקום דוד המלך, מתוך הדברים אני אומר, זה לא בפירוש, כן? וישמיד את מואב, ואת כל העמים שיהיו מסביב, ובאחרית הימים, שמי יודע מי ישורנו, מי יודע מתי זה יהיה, עם הנצח יהיה. העם הזה שאתה רואה למטה עדיין נהיה, אנחנו לא נהיה. מאיפה משה רבנו ידע את זה? מאיפה בכלל זה נהיה לתורה? כן, כל מה שכתוב בתורה, מההתחלה עד הסוף, מישהו היה. אם זה נוח, אם זה יעקב, הילדים של יעקב, היו פיזית. אבל גם שם משה לא היה, אז איך הוא ידע את זה? לא, זה אלוהים הכתב, לא, אתה מגיע לנקודה. אז זהו. יוסף ואחיו. וזה, ואחר כך יציאת מצרים, קבלת התורה, הר סיני, כל הדברים האלה, היו אנשים. פה בלק עומד על הרי אדום, הרי מואב, מול יריחו, שם במישור, עם ישראל. אתה אומר כאילו, כל החבר'ה האלה... ואיפה משה באותו רגע? יושב שם עם עם ישראל. כן. כל האחרים הם כזה אבות אבותינו, זה כאילו העם שלנו, פתאום מספרים לנו על מישהו שהוא בכלל כאילו... התורה, כן, מספר. מה קשור כזה, כאילו זה מה שאתה אומר. אלוהים הכתיב למשה, הוא הכתיב לו את הפרשה הזאת. ואז הגויים, עד לפני 50 שנה, צחקו עלינו, הוא אמר, זה חרטות שלכם, חמור מדבר, מה אתה מרביץ לי? למה? כי הוא לא ראה את המלאך. אבל פה זו הייתה השפלה מכוונת. אלוהים אומר לו, אני נותן לך כוח, כמו למשה רבנו. לבלעם. לבלעם, כן. להיות הנביא של כל הגויים. הנביא. אין, לא יהיה יותר ממך. ופתאום אתה הולך לצלל את העם. שאני הזהרתי את משה שלא ילך לך עליו, על העם הזה, אתה הולך לקלל אותו. אז אני אעשה ממך כזה, פחות מחמור. האתון מדברת, הוא ראה את המלאך והוא לא. והוא מרביץ לה מהתסכול, עד שפתאום הוא ראה את המלאך. אני לא זוכר את זה פה. לא משנה, הרמב"ם גם אומר, תשמעו, בוא נהיה ריאליים, זה לא בדיוק קרה, זה משהו שהוא חלם. וואלה, אוקיי. כן, הרמב"ם הוא הכי ריאלי. אז בסוף, אחרי הנבואה שהוא אומר, הוא אומר לו, בוא אני אגיד לך מה לעשות. אנחנו אומרים ברכות, בנועם, תשלח את נשות מדיין, אני ממדיין, אני מכיר. רגע, מי אומר? זה בלעם אומר לבלק.
תשלח אותם, את נשות מדיין? רק את הנשים, בצורה סקסית, שהתקרבו, עם ישראל לא יגע בהם. זאת אומרת, אם הגברים, האנשים באים, אז ישר חרבות וכידונים. אבל שהם יראו שנשים באות, הם לא יעשו כלום, הם תסתכלו, מה זה? והם התחנחנו, וקוצ'ימוצ'יניו, ויאללה, יתחילו לחגוג החבר'ה. ואלוהים, ככה הוא אומר, ואלוהים של אלה שונא זימה, ככה אתה תפגע בהם. לא בחיילים ולא בכלום. וזה מה שהוא עושה, בלק. אלפי נשים מגיעות, והנסיכה, כוסבי בת צור. כוסבי? כמעט בן צור. כוסבי? כוסבי בת צור. אני אז אמרתי, מה זה כוסבי? זה כוסבי. כאילו, היא באה בכוונה לטרלל מישהו שם, היא בת מלך, והיא באה לטרלל מלך. איזה מלך ירוץ אליה הראשון? יעני ראש שבט. כל שבט כאילו זה מלך. כל שבט מתחלק לבתי אבות. נגיד שמעון, יש לו 4 ילדים, אז זה מתחלק, זה נקרא בתי אבות, כל ילד. אוקיי. אז מי היה הנשיא של אותו שבט? זה כבר עברתי לפנחס. טוב, עוד לא עברתי. מי היה הנשיא? זמרי. מי? מה? מה עוד עכשיו? זמרי. מה זמרי? זה השם שלו. זמרי. הוא היה מה? נשיא של מה? של איזה שלט? שבט שמעון. של בית אב בשבט שמעון. זה אומר שהוא אחד הילדים של שמעון. הוא הנכד, אפשר להגיד, הנין, משהו כזה. אוקיי. זמרי? זמרי. מה, הוא אשכנזי? יש מישהו... מה זה השם הזה? מה זה זמרי? המילה זמר, המילה שירה. אוקיי, זה שמעת. יש בערוץ 14. אחד זמרי שכולם אוהבים. אבל קוראים לו יותם. יותם זמרי. זה שכחתי את השם הפרטי שלו, אבל לא משנה, זמרי. אוקיי. והוא נדלק עליה והוא לוקח אותה. ואז הוא עושה מעשה שלא יעשה. כאילו, כמו לא בלק, נו, קורח. הוא מטריס ממשה. הוא מטריס. כי מה הם היו? הם לא היו בלונדיניות משוודיה. הם היו מהמדבר, מאיפה שמשה בא, ממדיין. מי אמר שאין שם יפות? מה זה קשור? יפהפיות, אשתו של משה. חבל לך על הזמן, כל הזמן צילומי מגזין לא עוזבים אותה. היא באה משם יפהפייה, שחורת. היא שחורה, ונורא. היא שחורה. כשושנה בין הקופים. כשושנה שחורה. כשושנה בין הקופים, שושנה בין הקוצים. והוא כתב אותה, את השושנה הזאת, זמרי. ומשה ואהרון, תקשיב את הסיטואציה, יושבים פתח אוהל מועד, כאילו פתח של בית המקדש. הם יושבים שם, הם בקדושה, הם כל הזמן בהתחברות עם הכוח העליון. פנחס, שהוא היה די מנודה, כי הוא היה בן של גם מדיינית, אז הוא גם כן לא היה בלונדיני משוודי. היה שרר, מטולטל. וסבא שלו יתרו מאוד אהב אותו. וזמרי בא עם החתיכה שלו, שלא יודעת עברית, הוא בא איתה ואנשים הולכים אחריו. והוא בא למשה ואהרון, במקום שיקח אותה אליו לאוהל, שיעשה מה שהוא רוצה, ידפוק את הראש, אני יודע מה. הוא בא למשה ואהרון, והוא אומר לו, משה, תראה מה הראיתי? משה לא עונה לו, שנסתכל עליו. פנחס מהצד רואה הכל. והוא אומר לו, מה, היא אסורה לי? הוא שואל, משה לא עונה לו. אז הוא לוקח אותה. פתאום הם חוטפים כידון בגב. שניהם? שניהם. הוא הורד את שניהם,
מי זה הוא? פנחס? רגע, זה לא משנה, אני אספר. לא. רגע. טוב, לא, אני או מקצר. איזשהו קטע. מה? לא, הקטע החשוב פה. זה קטע אפי, כאילו, אפי מטורף כזה. משה ואהרון מתיישבים ובוכים. לא, רגע. הם בוכים בקטע הזה. ויבכו, כתוב בפירוש, ויבכו משה ואהרון. בקטע הזה הם לא עושים כלום, הם לא מדברים מילה. חסר לנו פה איזשהו חלק משמעותי, לא? מה אתה יודע? ספר לנו. דבר ראשון, טוב, זה יפתח יותר מדי שאלות. שהם עשו סקס. מולם, לא? כן. אבל אתה לא סיפרת את זה, אמרת שהם פשוט עמדו והלכו. כן, אני בהקלטה, אז אני נזהר. אבל זה הדיבור, לא? שיפד אותם, איך שהם, בוח, עם הכידון, פנחס. מאיפה הגיע כל העניין הזה של פתאום כל הבלגן הזה בעם שוב פעם? למה משה לא מגיע? לפני רגע היה רוקח, כאילו, וכולם נשרפו, קורח, וכולם נשרפו. אז מה כל החבר'ה האלה פתאום התחילו עכשיו לבוא נגד משה? כשהבולבול עומד, השכל בתחת. זה מה שקורה לכל גבר. וזה מה שקרה. אנשים שם בלבלו, אלפים של ישראלים הלכו ושכבו איתם. עשו שם עבריים. לא ישראלים, בני ישראל כבר זה נקרא. זה ישראל. בני ישראל. אז כבר קראו להם ישראלים, בני ישראל. אלפים על אלפים. יותר, אולי, לא יודע, לא רוצה להגזים, עשרות אלפים, הלכו עם המדייניות, והמואביות הצטרפו גם כן. ראו, יש חגיגה, הם באו גם. אוקיי. משה לא מדבר. מה קרה? וואלה, כמשה הזה מתווכח עם אלוהים. הוא מפחד מזמרי. הוא עומד מלא פעמים מול פרעה, ומטריס בו, מה? הוא מפחד מזמרי? מה קרה פה? למה הוא לא מגיע? תן לו צ'אנס. אתה תשמע עוד מעט מה הוא עשה. אתה, כאילו זה לא נתפס שהוא לא הגיב. במקומו פנחס הגיב. אם הוא היה אומר לזמרי שהיא אסורה, אז הוא היה אומר לו, זה לא דווקא. היה אומר לו, גם אשתך? אשתך גם עניינית. כן, נכון. הבנת? בהמשך הפרשה יש עוד קטע שסתמו לו את הפה, אבל זה, הוא סתם לו את הפה. ברור. מי? למשה, זמרי, למשה. הוא אומר מה, אסורה לי או לא עונה לו? רגע, יש תהליך גיור אבל כבר? כאילו, הוא יכול להגיד לו, תשמע, אתה בסדר, מה תקיים אותה? אשתו של משה. כאילו, זה משהו שהיה עדיין? היא לא גיורת, יהודייה. אבל זה שפנחס עשה את מה שהוא עשה, באיזה זכות אתה, מה הקטע שלך בעניין הזה בכלל? משה לא מעניש אותו? לא, בני ישראל ראו את זה. ראו זה כמו סבא שלו. סבא שלו לימד אותו, סיפר לו. סבא של מי? של פנחס, מי זה? יתרו. רגע, כן, אפשר לעשות קצת סיפור רקע של פנחס? כאילו, איפה הוא, בן של מי, של מה, של מה? איך היה זה? אלעזר. יתרו סבא שלו, בקיצור. הבן של אהרון. הבן של אהרון זה? אליעזר. אוקיי. נגיד, אלעזר, אליעזר, אני מתבלבל. אבל כשיתרו בא, הוא לא בא לבד. הוא בא עם אשתו של משה, עם הילדים שלו. אוקיי, יתרו. והבנות שלו, של יתרו. ועוד מלווים וגמלים וחמורים. נכון. אני יודע. אז אליעזר קלט את האחות של ציפורה. אליעזר. הבן של אהרון, כן. וביקש להתחתן איתה, והתחתן איתה, ונולד פנחס. אוקיי. לפני כל הסיפור של הכהונה וכל זה, וזה מיד אחרי קבלת התורה והסיני וזה וזה. אז פנחס לא, כאילו הוא לא זכה בכהונה. הוא היה כאילו מנודה מהכהונה. בגלל אמא שלו? בגלל שמשה כל הזמן שם דגש על הבנים של אהרון. לא הבנים של הבנים של אהרון. לא, כן. ופנחס היה הנכד של אהרון. כן. פנחס רואה מי לא אהב את אהרון?
כולם אהבו אותו. אולי ממשה קצת פחדו, אבל מהארון, מה זה? והוא רואה איך הארון בוכה, ומשה בוכה. הוא לקח את הכידון, הרג אותה. לא נראה לך? לא. מה עשה? מה הלאה? מה עשה משה? אז בני ישראל אמרו, פנחס הזה, יש לו את הדם של יתרו, זה שוחט פרים. הוא היה מגדל פרים, משבח פרים להקרבת קורבנות. יתרו או פנחס? גם יתרו, והוא לימד את פנחס לעבודה זרה, להקריב קורבנות. לעבודה זרה. אז הם אמרו, פנחס יש לו את הדם של יתרו. אני ירדו עליו. כן. להרוג אין לו בעיה. שיש כאילו סיבה רצינית. זה כמו שאמא אמרה, למה להרוג? כאילו משה, אם משה היה מגיב, אז הוא לא היה להרוג אותם, היה מעניש אותם. אבל לא. אם התורה, היא עדיין לא הכירה מספיק את משה. תכף תכירי אותו. אני רק מזכיר שלפני כמה פרשות נשרפו מלא אנשים, אבל בסדר. גם לא, בלעה אותה מהאדמה. פתאום פרצה מגפה, הם חלו באיידס, מחלות מין. 24,000 מתו במגפה הזאת. זה קשור לסיפור הזה או שזה קשור לסיפור? אני מדבר עכשיו על כל האנשים האלה מדיין ומואב. ואז בני ישראל, אלה שהיה להם שכל, התארגן וגירשו את האנשים האלה. ויחזרו לאן מאיפה שהם באו. ואז אלוהים התגלה למשה. וירד הענן על אוהל מועד, ואז הם יודעים יש פגישה, חייבים ללכת. יש זום. נרד מהקלאוד. בענן. זה דאונלוד. יפה. פגישה בענן. יפה, מה עושה? אני אומר לך, הכל מתחבר, אחרית הימים, זה עוד מאז, הענן. זה עוד מאז היה. הענן יורד, הענן זה, יפה. ואז וידבר אדוני אל משה לאמור, אמור אל פנחס, שהוא כאילו מנע ממנו להשמיד את עם ישראל בזכותו, כאילו האנשים נסלחו על פנחס, בא אלוהים ואומר ההפך, אני אתן לו מתנה. הוא כל החיים שלו יהיה כהן, מה שלא היה. מה שהוא רצה ולא היה. הוא יקבל את הכהונה לכל החיים שלו. ונתתי לו את השלום. את השלום. אז בגמרא מפרשים שהכוונה באחרית הימים, הוא יבוא ויבשר על השלום. השלום העולמי. מה אנחנו עושים? שיש ברית מילה, אליהו הנביא בא. ואומרים שפנחס זה אליהו הנביא, הוא לא מת אף פעם. הוא פתאום אחרי מה שהוא עשה, הוא לא מת. מה זה אומר? כמו שעל ה... מה זה אומר? מה זה אומר? כולם הוא נשאר בחיים. תתן את הדוגמה. מה זה אומר שהוא פנחס? זה של אליהו הנביא, זה אליהו הנביא, וזה פנחס. מה זה אליהו זה פנחס? לא הבנתי את ה... כן, בגלגול שלו, אליהו. באיזשהו שלב, בספר שופטים עדיין אנחנו פוגשים אותו. שופטים? כהן גדול. כמה שנים זה אחרי זה? 100 שנה. 200 שנה. עדיין שמעת את... עם הסיפור של... איך קראו לו זה שהקריב בקורבן את הילדה שלנו? ברח לי. לא משנה. ואנחנו פוגשים אותו בהמשך, ואז הוא נעלם, ואז פתאום הוא חוזר כאליהו הנביא. אבל איך הם באמת כאילו קלטו שזה פנחס? אם מציגים אותו כאליהו? למה הם כאילו עשו את ההקשר? כי בתקופת הגמרא, יש לפחות איזה 10 חכמים, רבי עקיבא,
רבי יוחנן, רבי, שכל הזמן היו פוגשים את אליהו. בחוויות שלהם. זה כתוב. בחוויות שלהם. בחוויות שלהם פוגשים את אליהו, ואז הם שאלו אותו אם הוא פנחס, הוא אמר שכן. אני נכנס לך לחלום צלול, בודק את זה הלילה. והנביא ישעיהו אמר, ושלחתי לכם את אליהו הנביא, והשיב לבבות על ילדיהם, ולב ילדיהם על אבותם, משהו כזה. מי אמר זה? לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. מה, איפה זה נאמר? מי, מה? ישעיהו אמר, ישעיהו. כן, שלחתי לכם את אליהו הנביא, זה באחרית הימים. אז זה אומר שהוא יבשר את השלום. אליהו יבוא, יעשה סדר בין ההורים לילדים, אווירה משפחתית נאותה לקבלת המשיח. מדליק? כן. אז אחר כך משה אמר שאסור להתחתן איתם. עם מי? אסור עם מדייניות ומואביות. אבל שלחנו אותם. הוא הוציא חוק. מעכשיו והלאה? חוק משלו. אסור להתחתן עם מדייניות ומואביות. אבל קרה משהו. דוד המלך, סבתא שלו הייתה מואבית, רות. דוד המלך. רות הייתה מואבית. דברים משתנים בזמן. ואז דוד המלך הסתובב בארמון של שאול, לפני ששאול כל הזמן רצה להרוג אותו, אבל לפני שהוא ביצע את זממו, אז היועץ של שאול אמר לו, למה אתה נותן לו להיכנס לשאול? אסור לו להיכנס בכלל, אסור לו להיות בארץ ישראל. אז הוא אומר לו למה, הוא אומר, משה אמר, לא תקבל מואבי בעמך, משהו כזה. אז דוד אמר לו, מואבית, לא מואבי. מה זאת אומרת? משה אמר לו להתחתן עם המואביות. נכון. והיועץ של שאול אמר שאסור לקבל בעם מואבי. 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 דוד מתקן אותה. מואבי. לא מואבי. בקיצור, דקויות. העסק נרגע אחרי קבורה של 24,000 מעם ישראל, ואז מתחילים חלוקת הארץ. זה הסוף. הם יושבים בבקעת יריחו שם, ממש רגל בתוך ארץ ישראל, ואז מגיעות בנות צלופחד. מי? בנות צלופחד. מי זה צלופחד? אהרון מת. מה? וואו. אהרון מת באיזה מובן? מת מוות או מת עליהם? על בנות צלופחד. לא הבנתי איפה... הם לא יודעו מה זה צלופח בכלל. כן, זה היה תקופה קשה. צלף חד. והן באות למשה, אומרות לו, למה אנחנו לא מקבלים, לא נשתתפות מהעדיקה? כן, כן. 5, הם היו 5. נכון. אחת מהם נועה, נועה. נועה. שמעתיק ימין. נועה. שפרה. שפרה, אני מכיר. שפרה. נועה, אתה בטוח? היה את השם הזה נועה? בפעם הבאה אני אקח את הספר לידי, לא זוכר את השם. אוקיי. אז למה ניגרע גם אנחנו ולא נקבל... כי הוא מחלק את הארץ עכשיו, זה הדיבור. וההורים שלהם כאילו מתו? עכשיו... ההורים שלהם כאילו מתו. ואבא שלנו מת. צלופחד. ואין לו בנים. אין לו בנים, כי אז הבנים... והוא לא מת כי הוא תמך בקורח. הם אומרות לו את זה. הוא מת בעבירה של עצמו. אז בגמרא אומרים, אולי הוא היה זה שאלוהים אמר פעם ראשונה לשמור את השבת. משה אמר, מי שהרוג את שבת, דינו מוות. אז אף אחד לא עבד, חוץ מאחד. אמר, זה מחרטות שלו. ואז הרגו אותו. והדבר השני, הרגו אותו, כן.
סקלו אותו באבנים. ואז תרבות. המצב השני היה כשהמרגלים באו ואמרו ארץ ישראל חרא, לא כדאי לכם, יש שם ענקים, יש שם הפחידו אותם, ואז משה בכה עוד פעם, פעם שנייה שהוא בוכה, הוא כאילו מרים ידיים, ואז קמו איזו קבוצה גדולה שאמרה אוקיי אנחנו לא שומעים להם, אנחנו הולכים לארץ ישראל, אז משה אומר להם תעצרו, אלוהים כבר פסק את הדין, כמו שאומרים, 40 שנה אתם תסתובבו במדבר ולא תכנסו לארץ ישראל. והם בכל זאת אמרו, אנחנו נעפיל לארץ ישראל, מפה באה המילה מעפיל. כי למה הם אמרו נעפיל? להפיל על ההר. להפיל? נעפיל. נעפיל? נון עין. זה פועל של לעלות כאילו? אל ראש העפיל. כאילו תעלו על ההר, ובמילה להפיל, אחר כך באו המעפילים שבאו היהודים מארצות אירופה וזה. קראו להם המעפילים. לארץ ישראל קראו להם המעפילים. אז אולי הוא היה מהמעפילים, אמרו, אבל הוא לא תמך בקורח. אז משה מסתכל, וואלה, אלה פרוגרסיביות. לעשות שינוי, אבל... כן, אבל בטח הסיטואציה הזאת קרתה חוץ מהן, כאילו, מה, לא היה עוד איזה בנות לא היה להם אבא ושל משפחה? יש דגש עליהם. כי הם לא התחתנו עדיין גם בעצם? יפה, אז אם אבא שלהם המקוששים, או מהמעפילים, אז הם עברו כמעט 40 שנה מאז. אופה. הם הסתובבו 38 שנה במדבר, עד שעצרו שנתיים באזור של יריחו. אז איך? אז נגיד הם נולדו אז הם בנות 40 לפחות. כן. או שהקטנה ביניהם בת 40, נפל גורלם בת 50. שלא התחתנו. ולא התחתנו. עד גיל זה. כי אבא שלהם מת. ואומרות למשה בגלל שאבא שלנו מת, לא התחתנו. כי אם נתחתן עם מישהו שאנחנו אוהבות, שוויון. אם נתחתן עם הם דרשו שוויון בין גברים ונשים. איזה חכמות. עם מישהו משבט בנימין, ואנחנו שבט ראובן, אז אם אני מתחתנת איתו, החלקה שלי הולכת אליו. בגלל זה לא התחתנו לשמור על כבוד אבא שלנו. הם רצו את החלקה שלהם שיש שלהם. שיש שלהם. ואז משה אמר, רגע, נשאל את הקדוש ברוך הוא. ואלוהים אמר לו, בטח, שוויון. בתנאי שלא יהיה ערבוב, לפחות בהתחלה שהם נכנסים לארץ ישראל, אסור להם להתחתן עם אף אחד, חוץ מהשבט שלהם. שבט מנשה, הם שבט מנשה. זה בכל מקרה מה שהם רצו, כדי לשמר שהחלקה שלהם יהיה בשבט. שלא יעבור לשבט אחר. כן. גיל 50 פעם זה היה סתידה. זה היה פסע מהמוות. זה היה מוות כבר. כן, בגיל הזה. כן, ואז נגיד היא קיבלה את החלקה של הזקנה, נועה, ולא התחתנה, או שהתחתנה, לא. נגיד לא התחתנה. ולא למדו לה ילדים. אז למי תגיע, מי יירש את החלקה? יותר. יפה. להתחלק. יפה, זה נשאר במשפחה. אם כולם בנות 50 וכולם כבר... לא. טוב, יש... לא משנה, אבל הם התחתנו. אחר כך? כן, נגיד יוסי ממנשה גם כן, משבט מנשה. אז זה אומר למשפחה שלו כאילו. אוקיי. החלקה, אבל זה נשאר בשבט. יפה? אומר לך, זו פרשה מסעירה. ממש. חוקים נשברים. משתנים, לא נשברים. מתגלים, רואה, בעם ישראל. לא שכולם קיבלו את זה. לא שכולם... את החוק הזה קיבלו, לא להעביר חלקות משבט לשבט, אבל להתנהג לאישה בשוויון. תבואי עוד 50 שנה, תראי את פילגש בגבעה.
מה זה פילגש? טוב, זה לפעם אחרת. פילגש בגבעה זה נשמע. זה חתיקת סיפור. אני ממש סקרנית. כולם שברו. אני ממש סקרנית. פילגש בגבעה זה נשמע. אני יכול לספר בקצרה. ממש מסתורי. לא. מה עשתה פילגש בגבעה? למי חיכתה בדיוק? בלי לדעת הסוף. בגבעה גם, כאילו, לא במישור, לא ביער, לא בגבעתיים. נכון כבר. בגבעה. איפה זה בצפון? היא רצתה לצפות? היא ידעה בדיוק מה היא עושה על הגבעה. נכון אבל? לא, בכלל לא. דווקא לא. זה היה מבוגר אחד משבט דן, בגליל. איזה חבר אמר לו, יש מישהי בשבט שמעון בנגב. בנגב? כן, והוא הלך לשם, אני מספר ממש בקצרה. מהגליל הוא הלך לנגב בשביל... הנגב שבלה, כן, הוא היה מאוהב בה, כנראה המכיר אותה, והיא לא רצה ללכת איתו וזה, ושכנעה אותה ולא רוצה, ובסוף 4 שנה שכנעה אותה, ויאללה, והם חזרו לכיוון הגליל, היה כבר לילה, והגיעו לאזור בנימין. שבט בנימין בשומרון. אז הם אמרו, ניכנס לאיזה עיירה שם, שנעבור את הלילה משלה, אז אם תופסים אותך... יש לי בחן. כן, למה? כי יש שמירה. הסתובבו שודדים, חיפשו אנשים כאלה לבד. יהודונים. ואז הוא נכנס לכפר, יהודים כמוהו, מבקש. תאפשרו לי ללון. כן, מקום, ודוחים אותו, ובסוף מפצלים ביניהם או משהו כזה, והוא קם בבוקר ומחפש אותה, ולא רוצה אותה. ואז הוא שואל מה קרה, מסתבר שאיזה 50 מהכפר. לא. לקחו אותה לאיזה גבעה, אנסו אותה שם, עד אחרי השני, איזה ישראלי. חתכו את האיברים שלה. מה לעזאזל? ידיים, רגליים, פילגש בגבעה, בגלל זה נקרא, כאילו הוא היה נשוי המבוגר הזה, אבל היה מותר לו להתחתן איתה. או שהיא תהיה הידועה בציבור שלו. היה מותר, לפי התורה. אבל הם התעללו בה. מה זה? הוא נכנס דיכאון, לקח את האיברים שלה ולא חיבר אותם. כל עבר שם בשק, מופרד. שם על העגלה, הלך לשבט יהודה, אמר להם, הנה זה מה שנשאר ממנה. סיפר להם את הסיפור. הלך לשבט ראובן, אמר, הנה זה מה שנשאר ממנה. הלך, ככה, פיזר בכל השבטים. את האיברים שלו. הגיע לשבט דן, לשבט שלו. כולה. מלחמה. הם חייבים להענש על זה. התארגנו השבטים, צבא רב ועצום. אבל... כל מה שהוא... אבל... כן. אז כולם באו כדי לפרק עם צורה. באו לוחמים, אמרו, אנחנו נהרוג אותם, את ה-50 האלה. אבל שבט בנימין, הידוע, שבט לא פראייר. כולם לוחמים, חדי ללא חת, כן? יצאו למלחמה, הרגו את כל הגברים של שבט בנימין. לא נשאר גבר בשבט בנימין. איך קראו לה על מה? הפילגש. מי זו הייתה? תחי בתנ"ך תקראי. טוב. אבל אני מספר בקצרה עוד. אבל אתה לא יודע, מה? זה סיפור מזעזע, שאתה אומר פילגש בגבעה. למה אנחנו כל הזמן במלחמת אחים במדינה הזאת? רבאק, די. תקשיב, זה לא נגמר. אוקיי. זה לא נגמר. אין דברים בשבט. עברו השנים, ושבט בנימין התקבץ. אין גברים, אין חתונות, אין פריון. אז באו אנשים לסנהדרין, למועצת, לפנחס. מועצת החכמים. מה עושים? התלוננו, כן. אין גברים בשבט. כן, ואף אחד לא רוצה אותם. בגלל מה שעשו, אז מועצת החכמים החליטה, אמרו, אנחנו דווקא כן לא רוצים שהשבט הזה יימחק, אנחנו כן רוצים שתתחתנו עם שבטים אחרים, עם גברים אחרים, שבטים אחרים, אין בזה בעיה,
כי החלקות שלהם הולכות לבעל. אז מצאנו תאריך. מה התאריך? בני ישראל במדבר. כל מי שהגיע לגיל 60 מת בט"ו באב. כל מי שהגיע לגיל 60, ככה נסתגרו 38 שנה ונעלמו לאט לאט. שבני ישראל היו במדבר, כל מי שהגיע לגיל 60 מת בט"ו באב. כעס על החוסר אמונה הזאת, וואלה, ראיתם את הניסים וזה, ואתם הולכים עכשיו משתעללים עם מואביות וזה, ורצה להשמיד ממש, ופנחס רצה אותו כאילו, ואז הוא אמר, לא, זה לא פה. התבלתי, זה היה במרגלים. מה? זה היה עם המרגלים, שהוא אמר, איזה חלק? שהם לא ייכנסו לארץ ישראל, שרק הדור הזה, דור העבדים שיצאו ממצרים, כן. מי שיצא ממצרים לא ייכנס לארץ ישראל. נכון, נכון. חוץ משתיים, יהושע בן נון וכלב בן יפונה. בגלל שהם המליצו על ארץ ישראל. כן, אוקיי. ואז כל שנה, מי שהגיע לגיל 60 מת. בט"ו באב. בט"ו באב, באותו טעם. אלה שהיו עובדי ישראל. אלה שיצאו ממצרים. כן, בני ישראל. דור המדבר. בני ישראל, אז מה הם היו עושים? בערב ט"ו באב הם היו חופרים בור, והיו נכנסים לישון שם. עכשיו, לא ידעו, יש כאלה לא יודעים את היום הולדת, לא בטוחים. היו נכנסים גם, חופרים בורות. מי שמתעורר בבוקר מציץ מהבור, אוקיי, זה לא הזמן שלך. אשכרה. ככה 40 שנה. 40 שנה עקות בדור. ככה זה אלוהים אומר, בכעס כאילו, למה אני אספר את זה? אז החכמים אמרו, שהגיע הסבב האחרון, הם נכנסו לבורות ולא מתו, ויצאו. במדבר? כן. אוקיי. אז הם הבינו שזה יסתיים. הדור של העבדים שיצאו ממצרים מסתיים, נמחק, איננו. ומי לא מת? מי כן נשאר? כל הילדים, דור הבא. מי שבזכותם יצאו ממצרים. אנשים עד כניסת ארץ ישראל, אולי גם אחרי, תקנו את מה שהגברים הרסו. כל הזמן. כל הנשים שהיו... זכות נשים צדקניות נגאל ישראל. כתוב בתורה בפירוש. לא, סליחה, זה... אתה מדבר על כל הנשים של כאילו של דור העבדים, הם לא מתו. רק הגברים מתו. כי הם כן רצו להיכנס לארץ ישראל. האישה, יש בה אמונה פי 1000 מגבר. אם היא מאמינה, אבל אחר הזמן. גבר צריך לעבוד קשה בשביל להיכנס לו קצת אמונה לקרחת. בגלל זה תפילין וזה, וכל הזמן תתפלל 3 פעמים, ושלא תשכח, אנשים ככה. הפוקוס, הם לא מתו. רק הגברים. ואז החכמים האלה אמרו לשבט בנימין, אוקיי, בט"ו באב אתם יוצאות לשדות, ובגדים לבנים כולכם, לא משנה מענייה, עשירה, כולם בגד לבן, שלא יבדילו מעשירה ומענייה. וגברים רווקים מהשבטים האחרים יבואו ויבחרו. זה ט"ו באב. זה אשכרה. ככה זה. אבל זה היה נטו השבט שלהם? אז לא, אז ט"ו באב כאילו נחשב חג בגלל שהפסיקו למות במדבר. פתאום הם לא מתו. אבל לא מזכירים את זה, בדרך כלל אומרים בזה שהנשים היו בלבן, חפשות את החתן. נשים, אם אתה נכנס, אם אתה לומד כבר, ואתה נכנס לתוך הפסוקים ומפרק אותם, אתה רואה שכל הזמן יש נשים שם באזור ששומרות על העם. כשהם באים לעשות לנו עגל, פסל, זה. אז אהרון ניבא, רוצה למשוך זמן כאילו שמשה יבוא, הוא אומר לכו תביאו תכשיטים של הנשים שלכם. זהב, יהלומים, מה שיש, תביאו, נעשה מזה פסל. הם הלכו לאנשים שלהם, אמרו להם, דפק לכם לספל? 5-6 שעות הוא מאחר, זהו?
גירשו אותם. אז מה כבר הם עשו? הוציאו, גם להם היה עגילים וזה, שרשיות, נתנו לאהרון. זה משכורת קצת זמן. כל הזמן. והנה צלופחת האלה, בנות צלופחת, משנות את החוק. זה מדהים. ואלוהים איתם. עכשיו, למה משה לא מגיב? הוא אומר לה, אני שאלתי אלוהים, בדיוק כמו שהיה עם זמרי, הוא לא הגיב. למה? כי הם אמרו לו, אבינו לא היה מהגרופיס של קורח. תיק, נעלו לו את הפה, הוא לא יכול לדבר. זה מלמד אותנו. אתה ממש מסתכל על הפסיכולוגיה של משה. כל שופט, לא, זה מלמד פה כל השופטים במדינת ישראל. צריכים לראות את הקטעים האלה ולהבין, אם יש לך טיפה אינטרס, נגיעה, בדבר אסור לך לשפוט. יפה. יפה. זה לימוד חזק מאוד, אבל לך תביא את השופטים של היום. כן, ועכשיו אנחנו מגלים שהפסל של משה נמצא איפה אמרנו? איפה זה היה? בבית השופטים בארצות הברית? נכון. טוב, הוריד גם את 10 הדיברות, זה החוקים כלל העולמיים. מה, באין תמונות אתה רוצה להגיד לי? נמצא בטח בגוגל.